איך מכינים גומילו? קודם כל מוצאים את כל הדברים שיש לנו פה ופותחים את אלה. אוקיי, ועכשיו כמו שאתם רואים עשיתי כמה, אפשר לעשות גם על זה, אבל היום לא נעשה על זה, היום נעשה על אלה. משתמש גם באלה וגם באלה. אוקיי, אז אם אתם שתיים אתם יכולים להשתמש בשתיים כאלה, יש כמה כאלה. אני לוקחת את זה. אם אתה רוצה עוד אחד, חבר או אח שישתמש, אז כן, מחזיקים את זה. אפשר גם להשתמש בשתי אצבעות, אבל כדאי בזה, כי אצבעות זה זה כואב גם באצבעות. אוקיי, בוחרים סדר מסוים של צבעים. אוקיי, ככה שמים את זה ב-X ראשון, מסוכחים, שים X, שמים את זה ככה צורת X, אתם רואים? אוקיי, עכשיו לוקחים צבע שני שבחרנו, נחיל אותו ככה. עכשיו עם זה לוקחים חלק הורוד מעל הסגול, אותו דבר בחלק השני הוורוד. אפשר לעשות את זה פה יותר נוח, כך נחיל את החלק הזה, שם אותו פה, נחיל את זה ככה, חוזרים על הפעולה עוד ועוד. ואיך משתמשים בזה? פותחים את זה, זה הפקק שלו, ויש כזה, רק שהוא יותר עבה, אתם יכולים לראות זה יותר דק, זה יותר עבה. ועושים אותו דבר, אותו פעולה, הנה זהו, ככה יוצרים צמידים. ביי.